כזה דבר. אני אומר לך, הלכנו, גמרנו את סעודת ליל שבת, אנחנו נטייל בליל השמש יום שישי זוכה. באמת? כך כותבת רוסיה. וזה עכשיו, זה לכתחילה או זה בדיעבד ממש? זה גולה, זה תמיד בדיעבד. כל הגולה בדיעבד. כל? כל הגולה, תמיד זה בדיעבד. הייתי בחוץ לארץ, אף פעם לא התפעלתי. לא גולה. ישבתי בית הכנסת. פה בארץ אני מדבר. בארץ זה לא לכתחילה. בארץ לא לעשות לא לכתחילה. אני פעם אחת בחיים שעשיתי את זה. יש כמה משפחות שמזמינות אותנו כאן, והם עושים את זה, ואני עד היום סירבתי לעשות את זה, כי זה לא המנהג שלי. זה לא המנהג שלך, אתה צודק, אבל אני לא יכול לענות לך על השאלה הזאת. אז אני מפסיד מאכלים טעימים. פעם אחת בחיים עשיתי את זה, כשהייתי בית שמש, כי הייתי צריך לתת שיחות עוד בבית הכנסת של מוקדם, אז עשיתי את זה. היה לי שיעורים בכל... אז מקבלים שבת מוקדם ואחר כך... אכלנו קודם, ואחר כך דרשתי עוד פעם בית הכנסת שהתחיל יותר מאוחר, אני חושב ככה זה. כי אני מפסיד מטעמים טעימים אם אני נגיד לא עושה את זה. לא יודע, טוב. אמר רב שמעון בר לקיש, אין גיהנום לעולם הבא אלא אחר, הקדוש ברוך הוא מוציא חמה מן העתיקה, צדיקים מתרפאים שנאמר וזכר לכם יראי שמי שמש זכה מרפא בגניה, ולא עוד אלה שבדדין לה, שנאמר ויצאתם בשתם כבדי מרבק, הרשעים נידונים ושנאמר הנה יום בו בער קטנו. השנה יש. לא, זה עובד. זה עובד? השנה ימי שרב רבים מאוד. כדאי שיסתכל קצת בגמרא הזאת. הוא אומר ככה, הרב דסלר מסביר מה הכוונה. דסלר רוצה לומר ככה, הקדוש ברוך הוא יגלה את סוד הטבע. טבע זה כיסוי לנס. הטבע זה גימטריה אלוקים. הקדוש ברוך הוא יגלה את נרתיקה ומפורש, נרתיק טבע, לא כפשוטו, שנרתיקה הכוונה החום. יש הרי נרתיקים, הרבה נרתיקים לשמש, אם אתה מכיר. יש חגורות בנלן, יש אוזון, יש כל מיני דברים שמגינים עלינו מפני הקרינה של השמש. אני מפרש כפשוטו חמסינים, כמו השרב מה שיש היום. למה? בפרשת בראשית כתוב, רש"י אומר, דור המבול חטאו בחמין, לכן נענשו בחמין. עריות נקרא חמין, כשאדם מחמם את עצמו ביצר הרע, זה נקרא חמין. חטא בחמין ונענש בחמין. אין לי ספק שאנחנו, כדור הארץ מתחמם. למה? אתה יודע שהכותבים נמסים עכשיו. מה? הכותבים, פולוס, כי הפולוס נמס. יש סכנה שזה עוד מעט ישטוף את העולם המבול. המבול בא, עכשיו תבינו גם כן שהמבול יכול לבוא מהתחממות כדור הארץ. הרי בפולוס יש 4 קילומטר שלג. בפולוס, כן. 4 קילומטר שלג. קרח. אם זה ינמס, אז זה ישנה את כל כדור הארץ. הקדוש ברוך הוא מעניש את זה מזכיר לי את המבול. מבול. למה? זה אותו דבר, כי זה ישטוף רק, נאמר, הערים שהם על יד על יד החוף, אבל הם יכולים להיות מוצפים. יש כאן כמה דברים שכדאי לשים לב אליהם. רוסיה מצליחה עם כל המשברים הכלכליים שלה, היא מצליחה להיות כאימפריה רצינית. אתה יודע למה? שתי סיבות יש. פוטין נהיה חבר של עם ישראל. ואחד, שניים, הוא שונא את הזימה. הוא רודף את ההומואים. לא נותן להם ברוסיה לדרוך. אם הם נכנסים לרוסיה, הם מקבלים מכות רצח מהציבור שם. אתה יודע מתי הסתיימה מלחמת העולם השנייה? בקבע ויער. ביום שפרצה מלחמת ששת הימים. מה זה קבע ויער? אתה יודע, בספירות, אתה מכיר את הספירות של זה? זה היסוד שביסוד. בדיוק. היטלר שם באושוויץ גם הומואים. אפילו היטלר. האם זה לא איתות לנו כל הדברים הללו? באושוויץ הוא זרק גרמנים הומואים לאושוויץ. לא נתן להם. פוטין לא נותן הצלחה. אני פוחד מאוד שזה חלק מההצלחות של היטלר היה שהוא נלחם בתאיבה הזאת.
זה לא מדאיג אותך? כן, גם המוסלמים לא נותנים. המוסלמים, זה שקר. המוסלמים הולכים עם בהמות. אל תאמין למוסלמים. המוסלמים הם צבועים ושקרים. בחוץ הם רק. בפנים הם לא בסדר. כלפי חוץ הם רק נוהגים ככה. אני יודע כשדיברו עם המופתי של ירושלים בקשר למה שהיה כאן, מצעדי טבע שיעזור לנו, זה מה אכפת לנו מה שהוא עושה בתחתונים של השני, כך הוא אמר, המופתי של ירושלים. זה לא נכון, הם שקרנים. אבל זה מדאיג אותי. ביסוד שביסוד נגמרה המלחמה, בדיוק ביום של יסוד שביסוד. והצעדה הייתה בתל אביב ביסוד שביסוד. אז מתי התחיל העונש? הפיגוע היה בשלושת ימי הגבלה, אל תקשו אל אישה. שם הקדוש ברוך הוא אומר, אני רוצה לחנך אתכם איך להיות. פיגוע בתל אביב? תל אביב היה בדיוק בליל שלושת ימי הגבלה. בהתחלה שלושת ימי הגבלה. וזה גם סוף המלחמה. המלחמה התחילה בחווה ונגמרה בבית. בדיוק במוצא. האם זה לא מדאיג אותנו? שרה בגימטריה זה לסבית, בדיוק. ויש שרפות בדרך כלל אחרי אש. למה? החטא של הסחרים זה בדיוק גימטריה שריפה, בדיוק. שריפה זה יוצא בדיוק שם החטא בעברית של הסחרים. אז אני רוצה לומר ככה, פה אני רוצה לומר שכאן החמה, כמו שעבדסטה אומר, אבל מכיוון אחר. עבדסטה רוצה לומר שהקדוש ברוך הוא מוציא חמה ממקומה, שכולם יראו שהקדוש ברוך הוא בורא עולם. כל האפיקורסים למיניהם יתביישו. הרי אחד מהנבלות הכי גדולות של ההיסטוריה זה האבולוציה. אין לזה שום טעם בריח מבחינה מדעית. זה דברים בטלים ומבוטלים לגמרי. גם מובטלים האבולוציה. אתה יודע אם אתה מכיר מבחינה מדעית. יש לי ספר גם כשל טורקי אחד כתב, גויק טורקי, כתב התרמית של האבולוציה, השקר של האבולוציה. גם בלי זה, יש לי כל מיני מקומות, אבל אחד זה הספר מלא אינפורמציה מדעית, שכולו נגד האבולוציה, מכריח שבגלל מדעית אין לזה שום מקום, אפילו דריסת רגל אין לו לאמת. ואנשים מאמינים, ולא רק זה, פיתרו את המדען הראשי של משרד החינוך, אם אתה זוכר לפני כמה שנים, בגלל שהוא לא רוצה להאמין בשטויות האלה. אז אני אומר שזה, ארס, נחש, זה, אולי זה גם כמסמל. חז"ל, רגע אחד, הגמרא אומרת על הארס של הנחש, על איזה עונש זה בא, עומד לי על שריפה, מי שחייב שריפה ולא נענש, אז זה כזה, ארס של נחש, זה נקרא, אני צריך לזכר למה זה נקרא כמו שריפה. אבל על כל פנים, הנחש הארסי, הכי נפוץ בעולם זה השצפה, אתה יודע. גם בצרפת יש את הנחשים האלה. וייפר. גם בצרפתי זה וייפר. למה? אתה יודע למה זה הנחש הכי מפורסם? מה גימטריה של המילה צפה, אתה יודע? עמלק. הרמשיף שם לב לנקודה הזאת. אבל תדע לך שצפה זה עמלק. הנחש הקדמוני, הוא אומר, כי בשורש נחש יצא צפה. נחש זה גימטריה משיח, וצפה זה גימטריה עמלק. זאת ההתמודדות של המשיח עם עמלק. כי בשורש נחש יצא צפה, ופי יוסף מעופף. שרף, אני מנסה רגע אחד, שרף, כן, שרף זה כמו שריפה, רק חסר 15, שרף זה פחות 15. שרף זה גם כמו שון שריפה. המילה שריפה זה בדיוק חטא של הזכרים, בדיוק. המילה שריפה לא צריך להוסיף כלום, בדיוק, כמו שקוראים לכם בעברית ככה זה שריפה. אולי גם המילה שרף, זה מתאים כך. נחש, צפה ושרף. זהו מה שכאן אני חושב שצריך לדעת שהקדוש ברוך הוא לא שותק. מה שקרה בארצות הברית דווקא שמה.
אנשים פצועים, אני לא יודע אם כולם יישארו בחיים. והכל היה מועדון של תינופת, של תועבה. הם לא יראו את זה, הם לא יאמינו. אני אומר לך, הקדוש ברוך הוא פה יוריד את השמש, הכוונה יהיה אור. אני חושב שהחום הזה אולי יביא את האנשים קצת להתחיל לחשוב. התחממות כדור הארץ. למה? אני עשיתי פעם את החשבונות, זה מביא. גוש קטיף, אתה זוכר מה היה בגוש קטיף? היה צריך להיות צד בינלאומי של הראשים האלה. המילה גוש קטיף זה יוצא בדיוק לסביות. נפל גוש קטיף בגלל החטא הזה. איך האנשים לא רואים את הקדוש ברוך הוא? לא יודע. הסכם אוסלו זה עגל מסכה, זה בגלל עבודה זרה, אבל גם שם היה שם. פעם ראשונה שהשופטים במדינת ישראל אישרו שני אמהות לבן אחד, זה היה אז, בתקופת ממשלת אוסלו. אז שוב הפסדנו ארץ ישראל, זה לא פשוט. אני חושב שהגמרא הזאת צריכה להדהד בראש שלנו היטב. מה פתאום אומר כאן שחווה מן העתיקה? אני פוחד מאוד על הכותבים. מבול. מאיפה בא מים למבול? אחד מהסברה... אבל יש הפתעה שלא יהיה מבול? כן, אבל מבול חלקי כן. חז"ל אומרים לא מבול שלם. לא את כל האנושות תשמד. אבל אתה יודע מה הם אומרים? שאם הקוטב ימס, אמריקה תיפגע מהראשונים. הכל וושינגטון, עד וושינגטון זה יגיע. מים. אני חושב שמאוד מהנושא הזה. חמה מן העתיקה, אני ראיתי תמונות, שעכשיו הקיץ הגיע יותר מדי מוקדם, בקרח נמס לפני הזמן. הם חושבים שזה יהיה שינוי גדול באקולוגיה של החיות ימותו. החיות לא הם ימותו, הפיגווינים. בצרפת זה אפור, הרבה גשם, הצפון. הרבה גשם גם הצפון, זה גם כסמל של מבול. יש שתי צורות של מבול. גשם חזק, כתוב בתורה, הם טוענים שהכותבים נמסו אז, וזה עשה את העיקר, חלק גדול מהמבול היה בגלל הכותב של המס. זה ברוך חימם את כדור הארץ אז, וזה הכותבים נמסו, וזה הביא את המבול. לכן אני חושב שאם אנחנו צודקים, הגמרא הזאת צריכה להדאיג אותנו מאוד. רואים? היום 36. לא רגיל. כשאני הייתי צעיר, 28 זה היה נקרא חם. קיץ זה היה 28. 30 זה כבר היה דבר לא ידוע. היום 36. זה צריך להזכיר לנו את כל הדברים האלה. זה הגמרא כאן, מה שאני אומר. זהו. טוב, אנחנו... לצערי היום גם באתי מאוחר, לא הייתי בסדר, לא הייתי צריך לקחת מונית. אבל הייתי מרוויח עוד איזה כמה דקות קודם, באתי באוטובוס. הייתי בקופת חולים, בשביל זה זכרתי.